למה אתה לוחש? כי גם אתה לוחש. אתה רוצה לבוא איתי להופעה? איזה הופעה? פשוט תבוא איתי ואז תדע. אתה רוצה? אני אשאל את אמא ואבא שלי. טוב, תבוא ב2 בצהריים. אוקיי, דקה אני אשאל אותם. אמא, המתוק שלי, אני יכול ללכת להופעה? איזה הופעה? וגם עם מי תלך? אני לא זוכרת איך קוראים להופעה, אבל אני אלך עם חבר שפגשתי. אתה יכול מותק, רק תיזהרו בכביש. אוקיי, ביי אמא. ביי מתוק שלי. ילד, חזרתי, אבל איך קוראים לך? שאני כזה אקרא לך בשם. קוראים לי יניב, איך קוראים לך? קוראים לי יוגב, אבל למה בחרת דווקא אותי? כי אתה חמוד, בסדר? יא. רוצה שנלך? יאללה. הגענו. אני מכיר אותו, רציתי לעבור לכאן עם אמא שלי. אבל בסוף היא לא יכלה, אז לא באתי איתך. אוקיי. מתחיל לעבור. שלום לכולם. כמו שאתם יודעים, אני כאילו מה באתי לכאן. אוקיי. אנחנו נתחיל משהו שאתם מכירים בטח וואי. שקוראים לו כזה אהבת השם. השנים עברו ועלי מילים רצו. טוב, סליחה שזה היה קצר, אבל אני חייב להזמין את שני ילדים. סליחה, אתם רוצים? כן, אין לי בעיה, רק עם חבר שלי יבוא. מי חבר שלך? אני חבר שלו. אוקיי, תעלו לבמה. שלום, שלום. שלום. איך קוראים לכם? קוראים לי יניב. לי יוגב. טוב. אז תעקבו לחלק 2. ביי.